מצטרף אליי אבי מאיר, שהיה העורך של הג'רוזלם פוסט. ערב טוב לך. ערב מצוין. אז בוא נמשיך את השאלה שאני שואל גם את נריה. האמריקנים רוצים לדעת מה ישראל מתכוונת לעשות. ישראל לא בדיוק מגלה להם מה היא מתכוונת לעשות. האם זו האסטרטגיה הנכונה, אחרי שלא בדיוק סיפרנו להם בזמן להערכתם על החיסול של נסראללה, לא על הביפרים? האם גם עכשיו זו המדיניות הנכונה? אפשר בהחלט להגיד שהאמריקנים לא רואים בעין יפה את אירועי השבועות האחרונים. מה זה אומר האמריקנים לא רואים בעין יפה? חוסר התיאום, זה שהם הופתעו מכל מיני פעולות דרמטיות שישראל נקטה בהם בשבועות האחרונים, לא התקבל באופן הכי מסביר פנים. אבל יש לך השלכות? תשמע, בסופו של דבר, הדבר האחרון שהנשיא ביידן רוצה להוריש, הוא מקווה, סגניתו, זה מלחמה כוללת במזרח התיכון עם מעורבות אמריקאית משמעותית. אז הוא יעשה כל שביכולתו כדי למנוע את זה. אז עכשיו יש כל מיני דיונים, אנחנו יודעים שיש דיונים בכל מיני דרגים, גם כמובן בדרג המדיני, גם בדרג הביטחוני, כדי לתאם איזושהי תגובה משמעותית, כפי שגם הבית הלבן, גם הפנטגון וכמובן גם גורמים ישראלים הבטיחו שתקרה. השאלה היא איך זה ייראה ואיך... אתה מתרשם שראש הממשלה נתניהו מקשיב לעצות מוושינגטון, או שבסופו של דבר עושה בדיוק את מה שהוא חושב שנכון לעשות? אני חושב שהוא מקשיב, ואז עושה את מה שהוא רוצה לעשות. שזה לאו דווקא הולך ביד ביד. אני חושב שבשלב כלשהו, ראש הממשלה החליט שהנשיא ביידן הוא בדרכו החוצה, הוא לא בהכרח חייב להתחשב במה שהנשיא רוצה, והוא הגיע לאיזושהי מסקנה שכרגע עדיף שהוא יעשה מה שהוא רואה לנכון. אם כך, אם מה שאתה אומר, אם זוהי אכן החשיבה של נתניהו, יש חשיבה שאומרת שביום שאחרי הבחירות, ביידן כבר לא יהיה כל כך מחויב, ואז אנחנו נרגיש מדיניות אחרת. אתה שותף לתחושה הזו? יש אכן חשש שכזה, אני כן שותף לחשש הזה. בסופו של דבר, אני חושב ששני המועמדים רוצים בטובתה של מדינת ישראל, מי יותר ומי פחות, ואני לא חושב שהנשיא ירצה להוריש למי שיחליף אותו מדיניות בעייתית או יחסים אחורים עם ממשלת ישראל, אבל כמובן הוא יהיה חופשי לעשות את מה שהוא רואה לנכון. אבי, עוד דיווח מעניין שמתפרסם היום, מדבר על כך שהאמריקנים רוצים לנצל את המצב בלבנון כדי בעצם להרחיק את חיזבאללה מהשלטון. הם שוגים באיזשהן אשליות שהם יכולים לעשות שינויי שלטון, כפי שהם ניסו לעשות בעיראק ולא הצליחו, באפגניסטן ולא הצליחו ובמקומות נוספים? אני לא חושב שהרעיון פה הוא שצבא ארצות הברית ייכנס וימוטט את ממשלת לבנון. אנחנו יודעים שהמצב בלבנון בשנים האחרונות הוא מאוד מאוד מורכב, מאוד קשה, גם מבחינה פוליטית, גם מבחינה כלכלית. אני חושב שהאמריקאים רואים פה הזדמנות כלשהי עם חולשתו של ארגון החיזבאללה. נראה אם זה יכול אולי לבשר איזשהו עתיד יותר מזהיר ביחסי ישראל ולבנון. אבי מאיר, אני רוצה לחזור אליך. אנחנו שומעים את בני סבתי שאומר, לאיראנים אין כל כך איך להפתיע אותנו. אתה מצטרף להערכה המעודדת הזאת? הייתי רוצה לקוות שזה נכון. אבל? אבל אני חושש שעוד צפויות לנו הפתעות. אני חושב שכמו שהוא אמר, יש עדיין את כל הקבוצות מסביב לישראל, טבעת האש, כפי שהם מכונים, כל מיני חיזבאללה, חות'ים למיניהם. אני חושב שבמידה והממשל בטהרן יחליט להפעיל גם אותם, אנחנו צריכים להיות במצב מאוד מאוד קשה. כשהממשל האמריקני אמר מיד אחרי ההתקפה שיהיו לכך השלכות חמורות, ואני רוצה להשמיע לך את הקטע הזה, הנה. We have made clear that there will be consequences, severe consequences for this attack, and we will work with Israel to make that the case. תעזור לי להבין, מה זה השלכות חמורות? אז אמרו. בסופו של דבר, הם מבינים שמתקפה שכזאת לא יכולה לעבור בלי תגובה ישראלית כלשהי. מצד שני, הם לא רוצים להצית מלחמה כוללת במזרח התיכון. אנחנו שבועות ספורים לפני סוף המרוץ לנשיאות בארצות הברית. יש להם שיקולים פנימיים, רצון מצד אחד לרצות את הצד היותר מתון של המפלגה הדמוקרטית, שכמובן תומך בישראל, מצד שני לא לאכזב או להכעיס את הצד היותר קיצוני, שאולי קצת יותר ביקורתי כלפי ישראל,
וזה מצב מאוד מאוד קשה שנמצאים. לדעתי הם הכי חוששים מעליית מחירי הנפט. כי עליית מחירי הנפט, כאשר האמריקנים ערב הבחירות יצטרכו לשלם לגלון גז הרבה יותר, זה יכול להשליך לגמרי על תוצאות הבחירות.